גלריית המומחים בשידור חי, שידור ישיר, ניתן בהחלט להתקשר אלינו במהלך השידור ולהשלים בפורום התוכנית באתר האינטרנט של קשת. האורחים הראשונים באים מתחום לימוד הרפואה, שיפור מיומנויות העוסקים במקצועות הרפואה. אנחנו נארח כאן את דוקטור עמיתי זיו ואת שולי בניטה מהמרכז הארצי לסימולציה רפואית מסר, ובו בין היתר בובות ממוחשבות שראיתם, שחקנים שהם חולים מדומים, מרכז יוצא דופן יחיד מסוגו בעולם. למאבק נשים קוראות ללדת הצטרפה חברת הכנסת גילה גמליאל, היא ונירית שפירה, פעילה מאוד בנושא, ידברו על הצעת החוק המבקשת הכרה ממסדית במרכזי לידה שאינם בבתי חולים. עליהם נצרף את דוקטור דגנית סמואל אביטל, גניקולוגית בכירה, שגם תגיש את חדשות הבריאות. היתושים באים, הנושא של דוקטור רונית לובצקי, מומחית ברפואת ילדים, על תגובות מגוונות של תינוקות וילדים לעקיצות והטיפול בהן. עוד גישה של התעמלות לנשים בהיריון תציג אולגה רוזוב, מדריכת כושר. הפינה פותחים קלטת של נתנאלה אייזנברג, המלצות לקלטות ילדים חדשות וישנות, ובליווי התפתחותי שי זילברבוש על תנוחות הנקה והאכלה, נוחות לשני הצדדים, לזה הרעב, לזה המאכיל או המאכילה. ואנחנו אומרים בוקר טוב למסר. אז לידי יושבת הגברת בניטה, שולי בניטה, ואת רכזת במרכז של תחום חולים מדומים, נכון? ואתה, דוקטור עמיתי זיו, סמנכ"ל המרכז הרפואי על שם שיבא, מנהל המרכז הארצי לסימולציה רפואית. אז בואו נדבר על המרכז הזה היחיד במינו. אתה בא מחיל אוויר, שם אמונים על סימולציה. אכן, זה בהחלט לקוח מהעולם שלך. טייס קרבי, נכון? טייס קרב, כן. ובמעבר לרפואה... טייס קרב, צריך לומר. מצאתי, כן, חשוב. כן. במעבר לרפואה מצאתי את עצמי די מתוסכל מתרבות האימון בעולם הרפואי, שהיא בעיקרה מבוססת על למידה על החולים עצמם. וזה, חלק מהטריגרים היה בחור ששלח יד בנפשו, סטודנט לרפואה בגלל לחץ. אכן נכון, כשאני הייתי שנה שנייה בבית ספר לרפואה בירושלים, בהדסה, בחור בשנה שישית התאבד כלאחר כישלון בבחינות הגמר של בית ספר לרפואה. ובבית הספר הייתה תחושה מאוד קשה סביב העובדה שלמעשה המיון לתוך בית ספר לרפואה לא כולל רכיבים, לא כולל מספיק ולא מספיק בהעמקה רכיבים אנושיים, אינטרפרסונליים וכו'. מה שכן קיים בחיל אוויר. חיל אוויר לוקח את המיון ואת ההדרכה ואת ההכשרה ואת הרישוי באופן הרבה יותר מעמיק, לא מסתכל רק על רכיבים של יכולות קוגניטיביות או יכולות מנואליות, אבל לוקח גם רכיבים אנושיים. ואתה צירפת את שני הדברים הפעם, את הניסיון הזה, יחד עם בית ספר לרפואה, נדמה לי שאפילו עשית את זה בארצות הברית. כן, בארצות הברית, במקומות רבים בעולם, עשינו לא מעט פרויקטים שלוקחים את הרעיון הסימולטיבי ומפנימים אותו גם בעולם הרפואה, יש אפליקציות מאוד מעניינות בתחום. עכשיו אנחנו מגיעים לתל השומר, למרכז הזה מסר, שזה נראה כמו ביקור בעולם אחר. אז חילקנו את הצילומים שלנו שניים, לחלק שבו אנחנו רואים את הבובות וחלקי בובות, ואחר כך נעבור אלייך גם לשחקנים. נתחיל עם הבובות, מה אנחנו עומדים לראות? אנחנו עומדים לראות את הרכיב היותר טכנולוגי של מסר, והוא בובות אימון מאוד מתקדמות, ממוחשבות, שמאפשרות לנו לחשוף רופאים וצוותים רפואיים באשר הם. בוא נתחיל להריץ את התמונות מורכבות ברפואה. ותסתכל יחד איתי. אנחנו רואים עכשיו את סאם, שזוהי הבובה המתקדמת ביותר בעולם בתחום ההחייאה, טיפול נמרץ, הרדמה. בובה שמתחברת לכל המכשירים הרפואיים בחדר ניתוח, בחדר מיון, מאפשרת לדבר איתה, מאפשרת לתת לה תרופות, שוקים חשמליים, מאפשרת לנו לעשות פעולות הירואיות מתקדמות, כמו הכנסת צינור לקנה, הכנסת... עכשיו זה אותו סטודנט? נכון. זה הבחור שמפעיל את הבובה מאחורי חלון חד-כיווני, חדר בקרה שמפעיל את הבובה. ויש לו רצפט על מה להתלונן? בהחלט, בהחלט. הוא ידבר בקולו של החולה, אם החולה בהכרה, אם החולה לא בהכרה, הוא יפסיק לדבר. כן, פה אנחנו רואים למעשה כבר סימולטור יותר, מתקדם מסוג אחר, של תרגול של מיומנויות של רופאי מאיים, שעושים כניסה לתוך הקיבה במקרה הזה, אפשר גם להיכנס לתוך המעי הגס. עם אותו מכשיר בדיוק, זה ממש הקוקפיט של רופא הגסטרואנטרולוג,
מבחינת התפעול של המכשירים. ולמעשה אתה יכול לפגוש מגוון רחב מאוד של מקרים, ולא להיות תלוי בחולה עצמו שיגיע במקום ובזמן המתאים. איך נבחן הסטודנט לרפואה כשהוא עושה את זה? קודם כל, מדובר פה לא רק הסטודנטים לרפואה, מדובר פה על מגוון רחב של בעלי מקצועות, כולל מתקדמים יותר, מתמחים, מומחים, שצריכים לתרגל פרוצדורות חדשות. במערכת. פה אנחנו רואים מערכות סימולציה של לידה, תאומים במקרה הקודם, כאן יכולות להסתכל על העין, על האף, בדיקות גופניות אינטימיות כמו בדיקה רקטלית. בסך הכל יש לכם 3 בובות כאלה, נכון? יש לנו הרבה בובות, יש לנו כ-30 בובות שונות. הממוכנות האלה החדשניות? החדשניות, 3 בובות מתקדמות. ואלה מה שאנחנו ראינו זה איברים שונים, מתאמנים עליהם? מתאמנים עליהם, סטודנטים רפואה, אחיות, אוכלוסיות חופשים, שונות, מזריקים. חובשים, רוקחים. מי שבא במגע עם חולים וחלק מהפרוצדורות, כדאי מאוד שהמפגש הראשון יהיה במקום בטוח, על מקום שאפשר לטעות בו. זה הרעיון בעצם מאחורי הסימולציה. עכשיו בואי נגיע אלייך. כמה שחקנים עומדים לרשותך במאגר הזה של חולים מדומים? נכון להיום יש לנו כ-100 שחקנים בגילאי 17 עד 87. שחקנים מאוד מיומנים, עברו אצלנו סדנאות מסוימות. והם בעצם יודעים על כל מחלה, כל מה שאפשר לדעת על מחלה שהם מייצגים? הם מקבלים תרחיש כתוב, אנחנו עוברים איתם, עם השחקנים, על גבי התרחיש. מושגים רפואיים אנחנו מסבירים. אם יש סימנים או סימפטומים שהוא צריך לשחק, אז אנחנו מאמנים אותם. ועד כדי כך שהשחקנים האלה גם יודעים לחרחר, לצפצף או לבטא כל מיני סימנים פיזיולוגיים אמיתיים כמעט, ובעצם סימולציה. בשני המקרים שעוד מעט נראה, מדובר דווקא על בעיות נפשיות. אחד שאין לו סבלנות יותר לשבת בתור, ושלפי דעתו מתעללים בו בקופת חולים, והשני מדבר על מצב רוח, איש מבוגר, דרך אגב בזכותו הגענו אליכם, יוסי סגל השחקן, שסיפר על המרכז הזה, וכך בכלל שמעתי עליו בפעם הראשונה, שהוא בעצם בדיכאון שאופייני לגיל מבוגר. זה חולה קשיש שנמצא בבית אבות, והוא החליט שנמאס לו להמשיך את החיים האלה. השאלה שלי, אם יש גם מגיעים שחקנים לדווח על מחלות באמת, וצריך להגיע על סמך הדיווח בעל פה שלהם, לומר מה ההנחה הרפואית, מה ההבחנה. כל הרעיון הוא באמת להפגיש את הצוותים המתאמנים במצבי קיצון רפואיים. הם יכולים להיות תקשורתיים קשים מהסוג שתיארת, הם יכולים להיות בהחלט קליניים עם הבחנה קשה ומורכבת שלא מזדמנת יום-יום, ואנחנו לא מעוניינים שאנשים יחמיצו אותה. וזה באמת כל הרעיון, לפגוש את אותם מצבים קליניים או תקשורתיים שהם קשים, מאתגרים, ולהפגיש את המתאמנים במצב. הגענו לחדר עם מסך מפוצל, עם הרבה מאוד התרחשויות. נראה אותו ותסביר לי מה זה. בבקשה. מה שאנחנו רואים פה באמת זה מסך מפוצל שמאפשר לנו, המתחקרים, להתבונן בו זמנית בחדרים שונים, לרשום לעצמנו נקודות לתחקור, לסיטואציה שבה אנחנו מלמדים את המתאמנים בהמשך. ואנחנו בעצם לוקחים שוב מודל של לקוח מחיל אוויר, את האפשרות של הכל מצולם, יש לנו 30 ומשהו מצלמות במרכז, אנחנו יכולים להדגים למבצעים דקות אחרי הביצוע, הלאו דווקא מיטבי, את הטעויות שלהם, את הדברים הטובים שהם עשו. במקרה הזה זה צוות של פרמדיקים שמיילד בביתה של יולדת, אחד התרחישים הלא יומיומיים שלהם, וכדאי מאוד להיות מוכנים אליהם. אז הנה התינוק עוד שנייה יתחיל לבכות. הצבא פה מתאמן במתאר צבאי, הבובה היקרה יושבת על הרצפה, אשן, רעשי יריות. הצבא מתאמן אצלנו 3-4 פעמים בשבוע. במקרה הזה זה צוותי חדר מיון שמתאמנים אצלנו להיות מוכנים יותר לפיגוע המוני. לא כל חדר מיון בישראל הוא קשר ומנוסה די בפיגועים העצובים שמתרחשים במקומותינו, ולקחנו את זה כפרויקט לקדם את יכולות עבודת הצוות בחדרי מיון בארץ עם הבובות המתקדמות. גם פה אנחנו רואים... אנחנו רואים שחקנים. אנחנו רואים כאן שילוב של באמת גם בובות ממוחשבות וגם שחקן שהוא פגוע. הנה עכשיו השחקנים. עכשיו נהיה בשקט. משושים, פיסטוקים, לא יודע מה. אני לא כל כך אוהב להיות חולה ולא רוצה להיות חולה, ואני בן אדם, תודה לאל, בן אדם בריא. אבל כשאני בא לפה, אני נהיה חולה עוד יותר. נו, אז תענה לי, שאתה יודע מה, תעזוב את הכי הנבטת שלנו.
יש במרכז חדרים חלונות חד-כיוונים, חלק מהמתאמנים צופים מבחוץ על מה שמתאמן. הנה יוסי גן. בלילה. אוקיי. אלה נתוני הפתיחה שאותו משתלם קורה לפני שהוא נפגש בעצם עם אותו שחקן שמדמה חולה, נכון לעכשיו, מדמה את הקשיש. אז אני ככה עושה את עצמי כאילו שאני לוקח, כן? הנה מתחקיר. כל מה שמסר עושה, בסוף הולך לתחקיר. ומה יש בתחקיר הזה? בתחקיר זה הרגעים החשובים שבהם לומדים היכן טעינו, היכן יכולנו להיות טובים יותר, איך נתמודד עם המקרה בפעם הבאה. הרופא, הבודק, הצוות הרפואי, הוא זה שנבדק. אמת. האם גם השחקנים מתבקשים לתת חוות דעת? ברוב המקרים אנחנו מכניסים או את המשתלמים לאחר המפגש, לאותה פגישה עם השחקן, והוא מקבל משוב בעל פה מהשחקן. משוב שנעשה באופן אינטימי, הוא לא מצולם, אני מוציאה את האנשים מעמדות הצפייה. זה משוב בעל פה שניתן על תקשורת, איך הוא הרגיש מולו, האם הוא דיבר איתו בשפה ברורה, האם הוא דיבר אליו בגובה העיניים, תקשורת בסיסית. מה שטח המקום הזה היום? המקום הוא 750 מטר מרובע, אנחנו בונים קומה נוספת שתוקדש לסימולציה כירורגית, קרדיאלית, מחלות לב, הרבה פרוצדורות נוספות, אבל גם נרחיב את השטח של החולים המדומים, השחקנים, כי הביקוש הוא גדול מאוד, אנחנו באמת מרכז יחיד בעולם באספקט של חשיפה של צוותים רפואיים מכל המינים והסוגים באשר הם, והרעיון הזה כבש פה בישראל לא מעט שטחי אימון, ואנחנו כל קופות החולים נעזרות בכם, בתי החולים בארץ, לאו דווקא מתל השומר. זה ספר לרפואה, לסיעוד. מרכז ארצי לכל דבר. כל בתי החולים, כל קופות החולים, הרבה מאוד אוכלוסיות מתאמנות במרכז. אנחנו חשבנו לעצמנו שאולי אנחנו נעשה, אצלנו בתוכנית פרקים, נבחרים מתוך הסימולציות שאתם עושים אצלכם בבית החולים, ואני מניחה שאנחנו נמשיך וניפגש. בשמחה. אני מאוד מודה לכם, דוקטור עמיתי זיו ושולי בניטה. תודה רבה. כל טוב. ואנחנו אחרי הפרסומות בחופשת לידה. מאבק נשים קוראות ללדת עם חברת...